תשמע, לדעתי אנחנו כבר, זה 4-5, ועוד לא הגענו למפגש השני. בוא תספר על המפגש השני. ניסית כשהתחלת לכתוב? כן, ניסיתי... לזמן אותם? לזמן אותם, פיזית, עוד פעם. זו הייתה טעות. למה? כי מה שהבנתי בדיעבד, שהפגישה הזאת איתם, הפגישה הראשונה, הם ממש, הייתה שם פרוצדורה ומקום מסוים וזמן מסוים שזה היה מתאים, שיכלתי להכיל את המפגש הזה. יכלתי לצאת ממנו, גם יכלתי לראות את מה שהיה, גם בזכות זה שהם עשו לי את זה דרך יציאה מהגוף אחר כך. זה מאוד עזר לי להתמודד עם הפנים אל פנים אחר כך. ואני כאילו חשבתי שאני אוכל לעשות את זה עוד פעם. אז עשיתי את זה דרך מדיטציה. זאת אומרת, זה הדרך שלי לחזור באיזשהו מקום לאותו מקום. לאותו מקום שאני זוכר, בגלל שאני זוכר את זה אצלי עמוק בזיכרון, בתודעה, בתחושה. אז אמרתי, אני אעשה לי איזה סוג של מדיטציה, אני אחזור לאותו מקום. כי אני הרבה פעמים חוזר לאותו מקום כדי לכתוב. ואתה יודע, אני יכול, נגיד כשאני רוצה לכתוב על דברים שקשה לי, אז אני עושה מדיטציה קודם, ואז אני באמת מקבל את המילים לאט לאט וזה מתחיל לזרום לי. אז אמרתי, נעשה את זה גם עכשיו ושהם יבואו. אמרתי, ננסה, מה יכול להיות? אז עצמתי עיניים וזימנתי אותם, ככה. ואז הייתי עם עיניים עצומות והתחלתי להרגיש. משהו משתנה בתדר, בחדר כזה. והתחלתי להרגיש גם את הפחד עוד פעם. לא חשבתי שזה יקרה לי, כי אתה יודע, עברתי את זה כבר. והפחד הלך והעמיק ולא העזתי לפתוח את העיניים. התחלתי לפתוח טיפה, וראיתי דמויות חצי מטושטשות, חצי שקופות, מתחילות להיראות לי מול העיניים. חטפתי את אותו פחד אימים שהיה לי כשהתעוררתי וראיתי שזה אמיתי. ולא רק אני מחוץ לגוף רואה אותם, אלא גם מיד עצמתי את העיניים ואמרתי, די, אני לא רוצה. לא יכלתי לעמוד בפחד הזה, הוא היה מצמית. משתק, מקפיא, הגוף לא עמד בזה בכלל, כאילו, לא יכלתי. ואז הרגשתי שזה עובר, פתחתי את העיניים והם נעלמו, ואיך שאני יושב ככה, התחלתי להרגיש סחרחורת, שבחיים לא הרגשתי. לא היה דבר כזה. אני יושב ככה, הייתה קורסה דומה לזאת, שאני אוהב לעשות מדיטציות, והתחלתי לראות את החדר ככה מסתובב, אני יושב ואני רואה את החדר ככה. לאט בהתחלה, ופתאום יותר מהר, ויותר מהר, ויותר מהר, ויותר מהר. עד שאני יושב, ואני מרגיש כאילו שאני ממש בסחרור מטורף, כל החדר כבר, מה שהיה על הקיר, הכל התהפך לי לקווים של צבעים, וזה היה נורא, אני לא היה לי כבר, התחלתי להרגיש שאני רוצה להקיא, כאילו שאני ממש בסחרחרת כזאת. הלכתי למקלחת, לכיור, התחלתי להקיא, אני חושב שעה, עד שלא נשאר לי כלום. כמעט איבדתי את ההכרה, הייתי ממש על הגבול, לא יודע איך, חזרתי, הרמתי טלפון לאחי שיבוא לקחת אותי, לקח אותי אז להורים שלי, לא האמנתי מה קרה לי. הייתי כאילו לא יכלתי לזוז, פשוט שכבתי שם על המיטה, איזה יומיים. תראה אחר כך הבנתי למה זה היה, אבל מה שקרה תכלס, אני הרגשתי בזמן שאני מקיא, הבנתי מה קרה. אני כאילו, הגוף שלי לא היה מוכן לעשות ממשק איתם, כמו שהיה בפעם ההיא שכנראה הייתי מוכן. משהו בגוף שלי לא היה אנרגטית, או מבחינת התדר, יכול להכיל את התדר הגבוה שלהם כאילו,
ואני הכרחתי, בגלל זה שאני רציתי שהם יבואו, אז הם באו, כאילו. אבל הגוף שלי לא יכל להכיל את זה. בדרך שלו, לגרום לגוף שלי להצליח להתממשק עם התדר הגבוה שלהם, היה להוציא כמה שיותר חומר החוצה. כאילו, זה היה אוכל לא מתאים, קפה, אני ממש רגזתי, בשביל שאני מכיר, זה כאילו שאני מנסה לטהר הגוף שלי מכריח את עצמו בכוח, לטהר את עצמו כדי לעמוד בזה. אז עשיתי נזק, כאילו, הכרחתי את עצמי למשהו שאני לא יכול לעמוד בו בכלל. ואז איזה יומיים הייתי שם אצל ההורים שלי, ואז אבא שלי אומר לי משהו מעניין. הוא אומר, תשמע, אני יודע מה יכול לעזור לך. הלך, הביא ענפים של אקליפטוס. נורא מוזר. זה דברים שהוא למד בפרס שהוא היה ילד, הוא סיפר לי אחרי זה, והראה לי מחברות שהוא כתב, ומה שהוא זכר, שהוא היה ילד, הוא היה תלמיד של איזה מרפא בצמחים, כל מיני דברים, איזה אחד שהוא התחבר אליו. הוא היה ילד שובב, עזב את הבית בגיל צעיר, עזב, לא רצה לא בית ספר, לא שום דבר, הלך, היה עם השמן הזה כל הזמן. אני קורא לו שמן, אבל אצלהם, אתה יודע, היו באים אליו, תעזור לי, לא היה תרופות, לא היה רופאים. הוא היה רופא, ספק מחשף, ספק רופא אליל, רופא הכפר, משהו כזה. באיראן. כן, שהוא התחבר אליו, הוא רשם הכל וזה. ואז הוא הביא את הצמחים האלה, את העלים של האקליפטוס, ענפים דקים, הכניס לציפה של צמיחה, את הענפים האלה, ומתחת לסדין מלא, השכיב אותי בפנים, כיסה אותי, במשך כל הלילה. קמתי בבוקר, מזיע, כמו שבחיים לא הייתי. הכל היה רטוב, אבל הייתי בריא לגמרי. הכל עבר לי. וואו. כן. עכשיו, מה קרה שם? אני לא יודע. יכול להיות שהוא ידע על איזושהי דרך פיזית, שכנראה דרך זהה, כן, הגיוני. יכולה לעזור למשהו שהוא השפיע על הגוף שלך מסיבה כזאת או אחרת, אתה יודע. עכשיו, הגוף שלנו יש לו ממשק עם העולם הרוחני, אתה יודע, יכול להיות שאנחנו יכולים לעבוד לרפא את העולם הרוחני דרך הגוף, וההפך. ולהפך. יכול להיות שזה, הדברים שאתה עשית, האמבטיות קרח וכל הדברים האלה שעשית, הם יכול להיות שהם ריפאו את הנזק שהרקנות הרוחנית עשתה לך בגוף. אתה ככה התחלת לטפל בזה דרך הגוף עצמו, בלי כדורים. כן, זה היה טוב עד רמה מסוימת, אבל זה היה מאוד אפקטיבי. אז היית צריך למלא את הרקנות. אז כן, באיזה שלב אתה צריך... ואז המשחק והיצירה וכל הדברים האלה. וגם עבודת חלקים, שזה נקרא IFS, זה גם היה מאוד משמעותי. מה שאמרת לי. כן, Internal Family System, זה נקרא. זו עבודה שאתה ממש מתחבר לחלקים הפצועים שלך, מכיר בהם כישויות עצמאיות, ומבין למה הם מתנהגים כמו שהם מתנהגים, מדבר איתם, זה קצת הזיה, וזה בלי, כאילו, אתה יודע, שום דבר שמשנה תודעה, פשוט שיחה. מעניין, אבל כן, זה בסופו של דבר היה הדבר שעשה את הריפוי הכי משמעותי, אבל כדי בכלל להגיע למצב שבו אני יכול לדבר עם החלקים האלה, הייתי צריך את העינויים הפיזיים. אוקיי, אז אתה מבריא כן, ואז הבנתי שלפגוש אותם זה לא פנים אל פנים, אז התחלתי לעשות רק סוגים של מדיטציה, ולפני השינה וכל מיני דברים יותר רגילים כאלה, כדי לקבל מהם עזרה בזמן של הכתיבה. אז ירדת מהעניין של לפגוש אותם פיזית עוד פעם? לא. לגמרי? עד היום, גם היום לא מנסה. אני לא חושב שהגוף שלי... אבל כשניסית בפעם השנייה, הם התחילו להתממש. כן, אבל לא עמדתי בזה. אתה חושב שנגיד היום, אם היית מגיע למצב שאתה עומד בזה, אתה יכול לזמן אותם? לא, אני יכול לזמן אותם, אבל אני לא אעמוד בזה עוד פעם, כן? אבל אתה חושב שהם יבואו? יתממשו פיזית? אם זה הצליח לי קודם, נראה לי זה יצליח עוד פעם, כן. זאת אומרת, הצלחת לראות התחלה של התממשות? כן. ואז עשית סטופ. יכול להיות שמישהו היה עומד לידי לא היה רואה. ומישהו שלישי יגיד שדמיינתי. יכול להיות. כן. אבל החוויה הזאת של ההשפעה שהייתה לזה עליי,
לא נראה לי שמזה שאני מדמיין משהו, אני יכול להגיע לכמעט עיבוד הכרה, מהכרות פיזיות וכל מיני דברים האלה. זה היה אמיתי כן. באיזשהו אופן, כן. שאני עדיין לא מבין לגמרי. ואתה, נראה לך שאי פעם אתה אולי תנסה כן, לזמן אותם שוב? אם צריך, כאילו, כדי להתמודד עם זה, הבעיה היא פיזית, היא לא רוחנית. כל ההתמודדות שלי באותו פעם שהכיתי, היה רק בעיה פיזית. הגוף שלי לא יכל להכיל את התדר הזה. אז כדי להכיל את התדר הזה, צריך ממש שהגוף שלך יהיה מאוד טהור ומאוד נקי מכל מיני פסולת, וכנראה גם התודעה מהעולם המערבי. כן, מכל הדברים האלה ומכל הדברים וכנראה גם שהתודעה צריכה להיות מאוד שקטה וצריך להיות בזמן חיובי, צריך להיות רגוע, ואז הגוף שלך יכול לאפשר לך לראות את זה עוד פעם. אתה יודע מה זה מזכיר לי? זה עושה לי אסוציאציה לאנשים מהתנ"ך או מהתורה שרצו לפגוש את אלוהים, יכולו להתבודד במדבר 40 יום. בטח. ישו גם. כן, כן. עד היום עושים את זה. נכון? אתה הולך להתבודד, לתאר את הגוף, את התודעה, להתרוקן, להגיע למקום שאין הסחות דעת ואז אתה מתחבר. בדיוק, בדיוק. אתה חייב להכין את הגוף שלך. לא רק את הנפש. כי הגוף הוא זה שהפרגוד בא ממנו. אז כן. אוקיי, אז ירדת מהקטע הפיזי והחלטת שאתה באופן מודע, זימנת אותם בחלימה, במדיטציה או מה? כן, בכל הדרכים. כי אני כותב ואני מגיע למקום ששם אני לא מצליח לתרגם. זו הייתה הבעיה שלי. זה גם היה חשש שלי שאני לא אתרגם נכון. בגלל זה אני בדקתי את עצמי 50 פעם על כל שורה שכתבתי, וזה לקח לי שנים לכתוב את הספר, לא סתם. כמה שנים? כאילו, תכלס כתיבה זה היה לאורך 15 שנה. לאורך, וואו. כן, כתיבה, אני כבר מחברת על מחברת על מחברת. וואו. 15 שנה שכתבתי ואחר כך... אבל אתה יודע, גם על לפני ה-15 שנה, גם אחרי זה עוד כתבתי עד שהחלטתי, עד שהיה לי את האומץ להוציא את זה. אבל בזכות המדיטציות וכל הדברים האלה, התחלתי להגיע למצב שאני מצליח כן לזרום עם הכתיבה, ולהגיע למצב שאני בטוח שמה שכתבתי לא יבלבל, אלא... ואז גם הגיעו חלומות, שהם היו הדבר הכי מדהים. כאילו, היה את החלום הזה, שהם באו להסביר לי, הם בדרך כלל, כשהם באים אליי באופן כזה, הם באים להסביר לי מה לא הבנתי במפגש, ואם היו שם הבנות לא נכונות, הם באים לתקן. וזה היה הפעם השנייה שבעצם עשית אינטראקציה איתם? כן, בחלום זה היה. כי יותר פיזית לא היה, זה היה אחרי זה. לא, הבנתי, אבל כאילו, היו רק חלומות. פתאום הלכת לישון וחלמת הלכתי והם לישון, באו. חלמתי, התעוררתי בבוקר, זכרתי. זכרת. כן. עכשיו, זה מסוג החלומות שאתה יודע שזה לא חלום רגיל. אני חולם הרבה. נכון. רוב החלומות נעלמים לנו מהראש די מהר. כן, גם הם. פה זה היה חלום לחלוטין שונה, וכל החלום היה ממש בית ספר. ממש בית ספר. עכשיו, האופן שהם עשו לי את החלום הזה, עד היום אני לומד ממנו. כי אני זוכר אותו כמו סרט. רשמת אותו? בטח. אוקיי. הוא בספר. נכון. הוא בספר, הוא פרק שלם שאני כותב אותו בדיוק כמו שחלמתי, מה שאתה קורא שם הכתיבה אוטומטית? גם יש כתיבה אוטומטית, אבל לא, אבל החלום הוא ממש הסיפור החלום התחיל בזה שאני נמצא ביפו, ואני רואה מלא כלים באוויר, בשמיים, ומלא אנשים באו למפגש. איזה כלים? כלים באוויר, כל מיני אב"מים כאלה ואחרים נמצאים בשמיים. צלחות מעופפות, אתה זוכר את הצורות? כן, כן, מלא, כל מיני צורות. לא עקרוני, מה שראיתי. מה שראיתי זה מה שראיתי, זה לא אומר שזה מה שיקרה. לא, ברור, אבל סתם מעניין. מה, איזה כלים? מכל הסוגים. היו צלחות, היו דברים מוארים, היו משולשים, היו הרבה גלילים, היו כל מיני. ביפו. ביפו. ואנחנו הרבה שוכבים על הדשא,
שם ביפו, ובאים אנשים ועושים הילינג לאנשים. עכשיו, מה שאני מבין שקורה עכשיו משהו, זאת אומרת, הגיע היום של המפגש, שהתכוננו אליו כל כך, והמפגש הזה הוא מפגש גם שלנו איתם, עם האורחים האלה וגם עם עצמנו. זה במקביל וזה גם מה שהם רוצים שיקרה. הם עושים את זה במקביל, זאת אומרת, זה שהם באים לאנשים, זה גם כדי להכין אותנו אליהם, ולהכין אותם אליהם זה גם להכין אותם אל עצמנו. אותנו אל עצמנו. אוקיי. ההכנה אל עצמנו, במקביל להכנה אליהם, וזה יהיה בעצם דבר מאוד דומה, זה יהיה בעצם אותו דבר, זה יהיה מפגש עם הנשמות שלנו ועם האחים של הנשמות שלנו, אפשר להגיד ככה, עם הנשמות הקרובות שלנו. ואז שוכבים על הדשא, באים אנשים, עושים לנו הילינג. אנשים? אנשים, הם נראו לי אנשים, גם חלק מהם היו לי מוכרים, אנשים שהכרתי מהחיים. אחד מהם היה, פעם ראשונה שאני מדבר על זה, ואני לא סיפרתי את זה לא אפילו. זה בחור שאני מאוד אוהב, והוא, קוראים לו יובל דור, הוא היה בלהקת הכל עובר חביבי, והכרתי אותו כי היינו שכנים, וגם כי כתבתי, בתקופה שהכרתי אותו, זה לפני הרבה שנים, כתבתי על השפה העברית, היה כזה ירחון שקראו לו העידן החדש, אז הזמינו אותי לכתוב שם מאמרים על רוחניות, ואני כתבתי על המפגש ועל השפה העברית, ואז פתאום הוא התקשר אליי, הוא אומר לי, תשמע, אני גם לומד בדיוק את העניין של תקשורת, הוא למד תקשורת לא אלימה, מדהימה כאילו, והוא התחבר לשפה העברית בצורה שלא תאמן. הוא נותן עד היום הרצאות על השפה העברית, והוא גם מנגן ושר. חוויה ללכת לראות את ההרצאות שלו. ואז הכרנו ונעשינו חברים, אתה יודע. וזהו, וכבר עבר זמן, ואז בחלום אחד מאלה שעשו לי הילינג זה היה הוא. לא יודע למה דווקא הוא. אני לא יודע אם אני בחרתי, הם בחרו לי, זה לא משנה. זה הנשמה מחליטה כנראה. כנראה משהו בי הרגיש בו, אני מרגיש את זה עד היום, משהו מאוד מאוד גבוה, שבקול שלו יש משהו מאוד מרפא, לא רק שהוא שר, גם שהוא מדבר. וגם יש לו מלא אהבה בלב, בצורה קיצונית יחסית לאנשים אחרים, אז נשאר בי, אתה יודע, ויכול להיות שזה בחר לראות את המרפא בדמות שלו, והיו עוד כמה לידו, ועברו על האנשים, עשו להם תהליך של ריפוי, ואז החלום עובר לשלב הבא. ובשלב הבא, אני פתאום מוצא את עצמי באולם קולנוע ריק, מול מסך, אני לבד באולם, והמסך, ליד המסך עומד איזה אורח אחד, ועל המסך אני רואה תמונות, מלא תמונות שרצות, והוא מסביר לי כל מיני דברים, מסביר, ואני, וואלה, נדהם ממה שהוא מלמד אותי, אבל אני יודע שאני חולם. אני יודע שאני חולם בשלב הזה שאני יושב שם בקולנוע, אני יודע שעכשיו אני חולם שאני בקולנוע והוא מסביר לי כדי שאני אזכור את זה כשאני מתעורר. אני יודע את זה. ואז כשהוא מסביר לי, אני מבין שאני לא אזכור כי זה מורכב מדי. כי הוא נותן לי הרצאה שהיא לא תיתן לי כלום. מה זה כל המסרים המהירים האלה דרך תמונות ומילים שהוא העביר לי בטלפתיה. אבל זה היה יותר מדי הרצאה. ואז אני לא צריך להגיד, הוא מיד מבין שאני לא אזכור את זה. ואז הוא אומר לי, טוב, אנחנו נשנה את החלום הזה שתוכל לזכור אותו. ומה שהוא עושה זה מדהים. אני עד היום המום ועוד לומד מהדרכים שהם עשו, בדרכים שהם השתמשו בהם כדי שאני אלמד. איך שהוא אומר לי, בסדר, אז החלום משתנה, אני רואה את עצמי צף מעל הכיסא, איך שאני יושב שם, ומתחיל להתקרב למסך.
והגוף שלי הופך להיות קטן וקטן וקטן, ואני מתחיל להיות גם בגיל קטן, עד שאני נהיה תינוק, כשאני מגיע למסך, והמסך מתחיל להיפתח בעצמו. השתי והערב של המסך מתחיל להיפתח, ואני נכנס בין השתי והערב של המסך, יוצא לתוך מנהרה חשוכה. כן, אני עדיין תינוק מרחף, בתוך מנהרה חשוכה, ואז אני הופך להיות איזה ילד בן 3, משהו כזה, הולך במנהרה, ואני רואה איזה אור בקצה. מנהרה חשוכה, רטובה, מפחידה קצת. מפחידה. כן. ואני הולך במנהרה, ולאט לאט אני שוכח שאני חולם. וזה היה בכוונה. את זה הבנתי אחרי. ואז אני יוצא מהצד השני של המנהרה, אני ילד בן 4-5 כבר, ואני לא מבין איפה אני נמצא. אני לא יודע שזה חלום. אני פתאום מוצא את עצמי באיזה יער חשוך. זה בעצם לא יער, זה איזה גן, משחקים של גן ילדים עם מגלצ'ה וכל מיני כאלה. ואז אני רואה על אחד, אני לא יודע מה אני עושה שם, מפחיד קצת ביער ואני לבד, ואני רואה על אחד המגלצ'ה למעלה, יושב איזה חבר שלי, אומר לי בוא, ואז אני שמח, אני לא לבד, אני יושב איתו, ואנחנו מסתכלים על הכוכבים, ואני רואה איזה חללית שהיא יותר כזה מעורכת גליל כזה, עם אורות, חלונות, ומהחלונות אני רואה איזה פרצופים של האורחים האלה מסתכלים. שזה בדי וברני היל. בול. אחר כך שאני שומע את הסיפור הזה, ואז אני עושה להם שלום. והחבר שלי אומר לי, מה אתה עושה? מה אתה זה? הם יראו אותך עכשיו. ואני אומר לעצמי, וואי, מה עשיתי? הם ירדפו אחריי, הם יתפסו אותי. ואיך שאני גומר לחשוב ולהרגיש ככה, אני קולט שהם באים לרדוף אחריי. אני יורד מהר ורץ בפחד אימים. כל זה הבית ספר שהם עשו לי בחלום הזה. אני רץ אימים ואני שומע שרודפים אחריי. כאילו, ואני מגיע לקצה של הגן, יש שם גדר, אני עולה על הגדר, קופץ לצד השני של הגדר, ואני מסתכל מי רדף אחריי, ואני רואה שזו הייתה איזו אורחת קטנה עם גלידה ביד, שנוזל לה, והיא רצתה לשתף אותי עם הגלידה שלה. אורחת? כן. נקבה? כן. זה הכל מה שהחלום עשה. איך היא נראתה? היא נראתה כמו ילדה שמנמונת קטנה. אתה מבין, ההגדרות האלה לא חשובות. זה האופן שהם שיתפו את הרצון ללמד אותי, עם האופן שהיה קל לי לקבל. בסדר, אבל זה כן חשוב, כי הם יכלו להתממש בכל צורה, והם בחרו להתממש בצורה של ילדה קטנה. ילדה קטנה. אבל מה, ירוקה? גם ירוקה? אפורה? מה? איך היא נראתה? לא, היא הייתה נראית יותר בהירה, שמנמונת קטנה, גם עיניים שחורות, היא הייתה כאילו חצי אנושית. לבשה משהו? סטייל כן. מה לבשה? נורא מוזר רק כשאתה שואל אותי, אני לא כתבתי על זה. נו, אז יאללה. לא כתבתי על זה. מה היא לבשה? היא לא יודע, לא זוכר כבר, אבל היא לבשה משהו. לבשה משהו? היא הייתה חצי בן אדם, כאילו. מין סוג של, ואני לא יכול להגיד לך אם זה כמו ההיבריד שאומרים, או ככה דמיינתי אותה, אני לא יודע, אבל זה הייתה חלק מההדרכה שבעצם באו להראות לי שהפחד שלי הוא לגמרי ממני, שהוא לא מהם, שאין מה לפחד מהם. אז היא רצה אחריך עם גלידה? היא רצה אחרי עם גלידה, ואני מטורף מפחד וחרדה, רק מסתכל שנייה ורואה שזה היא, עם הגלידה. בוכה, צוחקת שברחתי ממנה והיא לא הצליחה לתת לי את הגלידה. אתה מבין, הכל עם מסרים. עיניים. כן, היו לה גם עיניים כאלה. מה קורה פה? כן, דומה מאוד לחוצנית, רק אור יותר בהיר, אם כנראה לבשה משהו. והייתה קטנה כזאת, עם אצבעות יותר קטנות, גם קרחת. ובחלום גם תקשר אותך בטלפתיה שמדברת? גם טלפתיה, לא היה שם מילה אחת. הכל בטלפתיה. אוקיי. ומה קרה אז? זהו, וזה היה הפייז הראשון של הלימוד. רגע, זהו? לא. ראית אותו עם הגלידה ומה קרה? כן, והמשכתי ללכת. לא לקחת את הגלידה? לא, היא הייתה בצד השני של הגדר. היה גדר. החלום פתאום המשיך, כמו שפתאום עברתי ככה הם עשו את זה באיזשהו אופן. ואז אני רואה שזה לא גן, זה בית ספר. כבר כיתה יותר גבוהה, אני גם נראה קצת יותר גדול, אני בן 6, משהו כזה. בית ספר ריק, אין שם אף אחד, לילה, אני נכנס לתוך המסדרון, כאילו משהו קורא לי להיכנס לשם.
ואז אני רואה במסדרון המון דלתות, ודלת אחת פתוחה, אני נכנס, וזה מגרש, זה אולם הספורט. אולם ספורט גדול, ואני לא מבין מה אני עושה שם, אני לא מבין מה אני נמצא שם, שכחתי אותה, אני עכשיו במקום אחר, שלב חדש, לימוד חדש. והלימוד הוא, אני הבנתי את זה אחרי, זה א', לא לפחד מהם, להתמודד עם הפחד, ולהתחבר לנשמה, להתחבר אליי, להתחבר לתודעה הגבוהה. הפחד והחוסר פחד והתודעה הגבוהה קשורים אחד לשני, ונועדו לעזור. זאת אומרת, הפחד נועד להתמודד איתו, והוא נועד גם להתמודד עם החיבור. כנראה שהחוסר יכולת שלנו להתחבר לנשמה, אחד מהסממנים שלו זה פחד. יש לנו פחד עמוק מזה, ממי שאנחנו באמת, ומהאהבה העצומה שיש לנו שם בפנים, אנחנו מפחדים ממנה. כנראה, זה מה שהבנתי. ואז אני מגיע לבית ספר, לאולם הזה, אני עומד באולם ואני רואה פתחים, זה כזה אולם עגול. אני עומד באמצע ואז אני שומע צעידות של רגליים מכל הפתחים, ואני מתחיל לפחד עוד פעם. ואז אני רואה מכל פתח נכנס חוצן אחר. פחד מוות. הלב דופק לי והם באים עם גלימות. בקטע הזה עם הגלימות, אני שומע מאוד אנשים בזמן האחרון, מלא אנשים רואים אותם עם גלימות. מה הגלימה הזאת? אני ראיתי אותם גלימה של משבצות שחור ירוק, והגלימה יורדת עד לסנטר. אני לא רואה את הפנים שלהם, והם מתקרבים אליי, אני רואה רק את הידיים מתחת לגלימה עם האצבעות המפחידות האלה הארוכות, והם מתקרבים אליי לאט לאט, ואני באמצע, ומתקרבים איזה 5-6 מסביב, 7 אולי אפילו, מתחילים להתקרב אליי, ואני מרגיש כאילו, אוקיי, הולך להיות פה מלחמה. הם באים להרוג אותי. זו התחושה, הם באים להרוג אותי. ואז אני עומד והם מתחילים להסתובב סביבי, אני לא רואה את הפנים שלהם, אני לא רואה את זה, ואני אומר, וואלה, הם כאילו מנסים לראות איך הם הולכים לגמור אותי. ואז אחד בא לבעוט בי, אני מתחמק. אחד בא לתת לי סתירה, אני מתחמק. ומתקרבים אליי עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר מנסים ועוד יותר מנסים, ואז אחד, הכל עם הגלימה למטה, אחד מצליח לגעת לי בצלע. ואיך שמוגיע לי בצלע, אני מרוב פחד גם וגועל מהם, אני בא להקיא, אני מוריד את הראש להקיא, ואז בגלל שהראש שלי למטה, אני רואה את אחד מהפרצופים, כי מתחת לברדס, כי הורדתי את הראש, ואני רואה שהוא מסתכל עליהם, מחייך, צוחק. אני מסתכל על השני, הוא גם צוחק. ואז מה אני קולט? הם ניסו לדגדג אותי. ואז אני משחרר, והם באמת מדגדגים אותי, ואני צוחק, ואז הם צוחקים. והם צוחקים מכל הקטע שקרה עכשיו, שהייתי בפרנויה ובפחד מוות, ובעצם זה הכל היה יצירה שלי, הפחד הזה, והנה הכל משתחרר, והם היו מאושרים שהם הצליחו. שהם הצליחו להוריד לי את הפחד, ואני לא מפחד יותר. והתחלנו לרקוד. נשמע הזוי. נשמע מדהים. אה? נשמע מדהים. כן, פשוט התחלנו לרקוד בריקוד. הייתה מוזיקה? כן, התחילה להיות מוזיקה מאוד דומה למוזיקת טרנס. יואו! כן. די, איזה כיף! כן, ממש. קח אותי לשם. אני גם רוצה. מדהים, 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 מוזיקה. רקת הטרנס עם האורחים? בקפיצות. מה, חפירות? ככה, כן, ממש ככה. יואו. ממש ככה. איזה מדהים. אחרי זה התחלתי ללכת במסיבות טבע, כמה שאתה רוצה. אף פעם לא עשית את זה עד אז? לא. בחיים לא הייתם לא במסיבת טבע? הכרתי את זה, לא ידעתי מה זה, לא הכרתי. לא, הייתי עוד... בן כמה היית אז? אני חושב... 26, משהו כזה. נראה לי 26, משהו כזה שזה... זה הזמן שהתחלתי... אז זה היה החלום? המפגש השני בעצם. כן, זה היה החלום, אני חושב, משהו אולי 7, זמנים אני לא טוב, זה היה בערך בגיל הזה, שהתחלתי עם ה... החלום הזה אישר לי באיזשהו מקום לעשות משהו.
ואז אני, אתה יודע, באושר של אחדות, כמה היו? איזה 6-7, הם היו שם. אתם חופרים, רוקדים? רקדות, ומה הסטינג? הייתם קפיצות, בטבע? צחוקים. איפה מה? אתם? לא, באולם ספורט הזה. בעולם ספורט. כן. אוקיי. במוזיקה מכל הכיוונים של הקצבי וקפיצות, ורוקדים כמו ילדים, קופצים. כל הילדים קופצים רוקדים? ממש. כל הילדים קופצים רוקדים, זה. ואושר מעניינים ששתן לבא כתבו את השיר הזה, מה היה להם בראש. יכול להיות שהם חוו משהו. אולי הם חוו את מה שאתה אולי הם חווית. חוו משהו. מה זה שתן נבואה? נכון. כאילו יש שם קטע. להרבה אנשים יש קטע. הרבה אנשים מודים שהם קיבלו ולא כתבו לאט לאט. מלא. ברור. כתבו, הם קיבלו את זה מוכן, פתאום יצירה מוכנה. זה מה המקרה הכי מפורסם, הארי פוטר. הארי פוטר. היא אומרת שזה קיבלה דאונלוד, הכל הגיע אליה. מסתבר שמלא קיבלו, טסלה אמר בצורה ברורה, כתבו, הקליטו אותו, אומר, אני לא צריך לחשב יותר מדי, באים אליי אורחים, הוא גם אמר, דיבר עליהם באופן ספציפי, והם אומרים לי, בטלפתיה, ואני כותב. וואלה, ניקולה טסלה. כן, הם עוזרים לי להבין. אוקיי, אז תחזור לזה, אתה רוקד איתם. אז זהו, זה היה, ואושר של קבלה הדדית, ואחדות, ושמחה, וכל זה, ואז אני מתעורר. זה היה כבר בוקר, זה היה עלות השחר, חברה שלי ישנה לידי, אני זוכר את האנרגיה שהתעוררתי איתה, אנרגיה מדהימה, של כוח, של עוצמה, של אושר, של אהבה. אני זוכר שהסתכלתי עליה, על הישנה, עיניים עצומות, והיא הייתה נראה לי הדבר הכי מדהים שראיתי בחיים שלי. אני זוכר כל ריס בעין שלה. והרגשתי מלא אנרגיה, וקמתי ואמרתי, מה האנרגיה הזאת? שכחתי. ואז אני מנסה להיזכר, ומה שמתחיל להזכיר לי זה המוזיקה. אני מתחיל להיזכר בדרייב הזה שהייתה למוזיקה בזה, ואז אני מתחיל להיזכר בריקוד שרקדתי, ואז אני חוזר, אני רואה אותם, ובום, כל החלום עלה. הכל, מההתחלה שאני על הדשא ביפו, הכל. וזו הייתה הפעם השנייה שהסתכלתי על היד שלי, וראיתי את הורידים האלה. הבנתי שזה גם, אתה יודע, בדקתי לראות אם יש פה משהו אמיתי. מה, ראית עוד פעם את הורידים ראיתי בתוך הגוף? את הנימים של האדם מתחת לאור. וזה משהו שאני יודע שאני רואה, זה לא שפתאום האור שלי השתנה. האור, הכל אותו דבר, פשוט אני רואה... התודעה שלך נפתחה, עוד פעם. כן, וזו תודעה כזאת שרואה באופן לא פיזי בדיוק, זה לא בדיוק פיזי. תקשיב, אני יודע איך זה מרגיש בדיוק, כי זה קרה לי שתל פטריות הזה היה. כן. כן, זה ככה זה נראה, אתה פתאום רואה דברים שהם בממד הרוחני של הדברים. כן, בגלל זה כשאני שומע חוויות כאלה, אני מבין שזה ממש חוויה, בגלל זה הרבה, כשאני מספר להם את החוויה שלי, אומרים, תשמע, אתה היית על טריפ, בטוח לקחת משהו, אל תמציא. אבל הם צודקים, פשוט זה אותו דבר. זה אותו דבר.